פנינה תמנו שטה. שלום ליטל, ערב טוב. אז תגידי, על מי את חושבת ביום הזיכרון הזה? אני בעיקר חושבת שההולכים, הילדים שהיו בני גילי, אני הייתי בת 3 במסע, כמובן, האימהות שלא זכו להגיע לכאן, הרבה מאוד מחבריי שהם יתומים ונמצאים בינינו, חבר'ה ישראלים פורצי דרך. אני לוקחת אותם איתי לא רק ביום הזה, אני חייבת לומר לך שהם מלווים אותי, הזיכרון של הנספים, לאורך כל השליחות שלי, והם נר לרגלי, נר לרגלי, אותם אנשים שחלמו את ירושלים, אהבו אותה, וכל צעד שהם עשו במדבר, וכל הסבל שהם סבלו במחנה הפליטים בסודן, ובסוף לא הגשימו חלום, אבל הם הגיבורים שאני תמיד, תמיד, תמיד זוכרת שההקרבה שלהם תמיד צריכה להיות ראויה לנו, למעשים שלנו, לשליחות, ואני נמצאת כאן בהר הרצל, מאחורי יש את הגלד עם השמות, אלפי שמות, שמות על גבי שמות. הרי אנחנו קברנו את אנשינו, את קרובנו בסודן, באדמת נחר, ללא קבר, ללא מצבה, בלי באמת שהיה ניתן להתאבל. ואחרי עשורים הוקם כאן הגלעד, ובשביל המשפחות שרואים אותן כאן, זה בשבילם הכל, וזה יום לא פשוט. כן, וצריך לומר, המשימה לשלב את יוצאי אתיופיה כאן בישראל היא עוד רבה. העבודה היא עוד רבה. אני חושבת שאחד הדברים שהתפספסו זה העובדה שמי שהגיע במבצע משה בסוף שנות ה-70 ושנות ה-80, בסופו של דבר הגיע עם טראומה מאוד מאוד קשה. הקהילה עברה טרגדיה והרבה מאוד מבני ובנות הקהילה נמצאים בפוסט טראומה. זה לא טופל. סבי וסבתות שגידלו יתומים ולא באמת קיבלו את העזרה. אני יכולה להגיד שכשרת העלייה והקליטה לשעבר, בזמן הקדנציה שלי, קידמתי הנצחה של הנספים ב-30 רשויות, חדרי הנצחה שנפתחו, סוג של מוזיאונים קטנים. מעבר לכך, לקחנו החלטת ממשלה שאומרת שכל המשרדים צריכים לחשוב איך הם יכולים לסייע למשפחות, בין אם זה בטראומה, בין אם זה הסבים והסבתות שגידלו, כמו שאמרתי, את הנכדים היתומים. כן. הדוח הזה, העברתי אותו לשר הקליטה הנוכחי, אופיר סופר, שאני בטוחה שהוא יאמץ אותו לליבו. הוא אמר לי שהוא קורא בכפידה, הוא גם היה כאן בטקס, ואמר מילים מאוד מאוד חמות. אני חושבת שזה המעט שאנחנו יכולים לעשות עבור המשפחות השכולות. ובכל זאת, אני חייבת לשאול אותך, בימים כאלה כשכולנו אמורים להיות מאוחדים סביב יום ירושלים, לרקוד ביחד, לחגוג ביחד, ישראל מפוצלת מעין כמוה. כן, זה מאוד קשה. אני חושבת שהאתגר שלנו כחברה ישראלית בעת הזאת, אחרי שבאמת חגגנו את יום העצמאות, אנחנו צריכים לבנות פה חברה שהיא הרבה יותר חזקה, מאוחדת, מלוכדת, מכילה גם את השונה שבה, מי כמוני יודעת את זה, כמי שנאבקת שנים באפליה ובגזענות, ובטח רואה את המסע של בני ובנות הקהילה שלנו. ועדיין אני יכולה לומר לך, יש הרבה מה ללמוד מיהדות אתיופיה. למרות ועל אף האתגרים, שאני חושבת שלא הייתה קהילה שספגה כל כך הרבה אפליה ממסדית, נקרא לזה, וגם לעיתים גידופים של חלקים בחברה הישראלית, לא כולם. עדיין אנחנו שמים לנגד עינינו את אחדות ישראל, אהבת הארץ ואהבת עם ישראל. אז כולי תפילה, כולנו מתפללים שיהיה בסדר ושנהיה בימים יותר טובים. ובכל זאת אני חייבת לשאול אותך, לא נמאס לך מההפגנות הבלתי פוסקות ברחובות כבר 20 שבועות ברציפות, ההצקות הבלתי פוסקות לשרים, חברי כנסת מהקואליציה, בכל אירוע שאליו הם מגיעים, מתי זה ייגמר? אז אני כנראה הדמות הלא נכונה לשאול אותה את השאלה הזאת מהסיבה הפשוטה. אני את דרכי לכנסת בסוף פילסתי, אני לא יכולה להגיד אם פילסתי, התחלתי בזה שהייתי בכלל אקטיביסטית חברתית, שהייתה יוצאת למחאות נגד הדרת ילדים יוצאי אתיופיה בבתי ספר, נגד השלכת תרומות מנות אדם, פרשה שכולנו זוכרים, ועוד הרבה מאוד תופעות. ההפגנה, זכות ההפגנה היא נשמת אפה של הדמוקרטיה. אני חושבת שזו זכות שלא ניתן לקחת מהאזרחים. כמובן, צריך לעשות את זה בשום שכל,
עם כבוד בסיסי שצריך לתת לאנשים. אני נגד אלימות מכל סוג שהוא, אני בעד הפגנה ומימוש הזכות האזרחית. ובכל זאת את התבטאת בעבר על הצורך בהגעה להסכמות סביב הרפורמה המשפטית. למה אנחנו לא שומעים יותר קולות כאלה שקוראים להרגעת הרוחות? במקום זה רק שומעים חברי כנסת שמסיתים ומשלהבים את הציבור. תראי, אני לא דוברת של כלל חברי הכנסת, אבל כן, אני אמרתי בעבר, וגם המחנה הממלכתי, מי שפילסו את הדרך להידברות, צריך לדעת לדבר. לא נסכים על הכל, אבל דבר אחד אנחנו צריכים להסכים, שעלינו לדאוג לעתיד מדינת ישראל ולחברה בישראל, וכל החלטה שאנחנו לוקחים צריך בראייה לדורות, צריך לעשות את זה ברגישות מאוד רבה. אז אני מאמינה שבסופו של תהליך, אני מקווה שהוא יהיה מאוד מהר, שיש מסע ומתן בבית הנשיא, נגיע גם לתוצאות. בזה אני מאמינה. אי אפשר שלא לשאול אותך, כיושבת ראש הוועדה לקידום מעמד האישה, רק השבוע נרצחה דימה בושנק בגליל, האישה ה-16 שנרצחה מתחילת השנה. מה עושים? מה עושים עם רצח הנשים במדינה? מספר מזעזע. תקופה קשה מאוד. זה פי שניים ממה שקרה אשתקד. מהרציחות ומספר הרציחות שנה שעברה, וכל אחת היא הייתה העולם ומלואו. אני אומר לך שאני מכנסת את הוועדה באופן תדיר על הנושא הזה. אני מצפה מכל שרי ממשלת ישראל שרלוונטיים לעניין להגיע לוועדה ולעשות איתנו שיתוף פעולה כדי למנוע את הרצח הבא. עכשיו, לא על הכל אנחנו אחראים, אבל בוודאי שיש לנו אחריות על מה שאנחנו עושים. בין אם זה לקונות בחקיקה, בין אם זה התקציבים שאנחנו צריכים לתת, ובין אם זה הגנה שאנחנו צריכים להעניק לאותם נשים. אני יכולה להגיד ששר הרווחה יעקב מרגי הגיע אליי לוועדה, ויש לנו שיתוף פעולה מצוין, ואפילו הכפלנו את המענקים שנשים יוצאות ממקלטים. וכמובן יש לי גם שיתוף פעולה עם שר המשפטים, והצלחתי להעביר הצעת חוק ששוללת מרוצח זוגתו את חלקו מהדירה המשותפת. לצד זה, אני מצרה על כך שהשר בן גביר מסרב לנהל איתי שיח אמיתי, מסרב להגיע לוועדה, ועוד מפנה לי גב. ואתמול אני אמרתי לשר בן גביר, אתה לא תפנה לי גב כשאני שואלת אותך שאלה מהסיבה הפשוטה. אני נבחרת ציבור כמוך, ואני את השליחות שלי אמשיך לעשות בנחישות, כמו שעשיתי את כל התפקידים הקודמים שלי. בעזרת השם, אני מאוד מקווה שהמספרים ירדו, ושאנחנו נצליח להציל נפשות. בעזרת השם. השרה לשעבר, חברת הכנסת פנינה תמנו שטה, תודה רבה לך. תודה, תודה.